זה פרשת קורח, וזה כן, המרד של קורח נגד משה ואהרון. המדרש מתחיל משהו מוזר, שהשמיים, השמש והירח הם בשמיים. הם שם במקום שאיפה יש בית מקדש שבשמיים, והם לא רוצים לצאת כי הם רוצים שהשם יציל את משה ואהרון במרד של קורח. אז השם אומר לשמיים וארץ, יש לי שאלה, יש המון אנשים שחושבים ששמיים, שהשמש והירח זה אלוקים. אז אתם יודעים את זה, למה אתם עושה לא את השביטה מפני שיש רק אלוקים אחד בשמיים וארץ ויש הרבה שמתפעלים לשמש והירח? על זה אתה לא התרגשת, אתה רק דואג על משה, על הכבוד של משה ואהרון. כאשר השמש והירח שמעו את זה, הם נבהלו והם לא רצו ללכת בשמיים, איפה הם צריכים לקום ולהסתובב את הארץ, לא רצו. אז השם צריך לזרוק חיצים עליהם כל יום שהם יעשו מה שהם צריכים. טוב, אז מה באמת היה, על מה המדרש מדבר? שפתאום יש מרד, שכל אחד שבמרד אומרים דברים יפים, ביטויים יפים, ואתה לא יודע באמת מה בעצם של המרד. כמו שמה אמרו קורח, הוא אמרו, כי כל העדה כולם קדושים, איזה יופי, מי יכול להתארגן נגד זה? אבל באמת מה זה? זה היה קינה נגד משה ואהרון. הם אמרו שמשה לקח את המלכות ואהרון לקח את הכהן גדול, אבל זה לא נכון, השם פקד את משה ואת אהרון. אז זה לא היה מרד באמת נגד משה ואהרון, זה היה מרד נגד השם. יש עוד מדרש מפורסם, שבטח שמעתם, שהם באו למשה ואמרו, אם יש לך בגד של מלא תכלת, צריכים לשים פסיל תכלת, ויש חדר מלא ספרי תורה, צריכים לשים מזוזה. אז כאשר משה אמר, בטח, זה המצווה, הם שחקו עליו, ויש איזו הרצאה מפורסם מהרב יוסיטו סולובייצ'יק, שאומר, קורא את זה, המרד, the common sense rebellion against Judaism, שזה המרד, מה שלא הגיוני, הם חושבו שיהדות זה לא הגיוני. והרב סולובייצ'יק אמר שזה באמת משהו מסוכן, כי הם רק חושבים על, על מה שאתה מרגיש, ולא מה שהמצווה באמת אומר לך לעשות. נכון שהתחלס, כשאתה רוצה את התחלס, אתה צריך, אתה חושב על הים ועל השמיים ועל הכיסא כבוד, ואתה מרגיש את כמה גדול השם, אבל זה לא, צריך להתחיל במצווה ואז להרגיש את זה. אם יש הרבה הרגשה מפני שהבגד כולו תחלס, אז לא, אתה לא יכול לבטל את המצווה מפני שיש הרגשה, כי אם אתה ממשיך ככה, אז למה להתפלל? אז תסתכל בסרט, או מוזיקה, כי זה לא ההרגשה. צריכים להתחיל מהמצווה, ואז יש הרגשה, לא הפך. אז צריכים לדעת היום, כאשר יש מרד או משהו שהולך, שכל אחד חושב שזה משהו שבאמת אמיתי, צריכים להסתכל אם זה באמת אמיתי, כמו שקרה פה במלחמה עם גאזה, שכל אחד אומר אנטי ישראל, אבל זה באמת אנטישמי. צריכים להסתכל, לא רק להסתכל, צריכים להסתכל באמת מה קורה. אז זה פרשת קורח, שבת שלום.